עכשיו גלי, פנימה לברנדו, מוריד את זה לטילמן. יש קצת בלבול בהגנה של אלעד, ניסו לעזור לבן שימול שנתקע עם ברנדו. ברנדו רוצה את זה, גלי מקבל. גלי מוריד לטילמן, שמוציא קצת עצבים על הטבעה. טילמן עם כל הנקודות עד כה של גלבוע. בת נוסף, גלי חודר, תומפסון מגיע לעזור, טילמן מסיים. סוסה לזיו, צד שני, ארצי לשלשה. נקודות חשובות עבור גלבוע, לקבל תרומה משחקנים אחרים חוץ מטילמן וגלי. מצבים שם, אנחנו רואים פה את השלשה של ארצי, שזו השלשה הראשונה במשחק מבחינתה של גלבוע גליל. נפתח זיו, מוצא אותו יפה. זיו, יש כבר שישה אסיסטים. לא, ארצי מגיע לעזור, שולדברנד מאבד. עכשיו ארצי רץ קדימה, ארצי מסיים עם הדן, נתנאל ארצי. גרשון לסוסה, סוסה לוקח את גריי פנימה, סוסה זריקה קשה נכנסת, יש גם עבירה של גריי. 92 שניות לסיום המחצית הראשונה. מקבל חזרה, מחפשים את טילמן, הוא מקבל את זה. יופי של התקפה לפתיחת הרבע השלישי, תנועה יפה, תומפסון. שניים עליו, הוא מנסה לתת את זה לדאבנפורט ולא מצליח. גלי לארצי על מגרש שלם, ארצי עם עליה. שולדברנד, עוד עיבוד של אלעת. גרשון לטילמן, מחתי פעם אחת, קולע בפעם השנייה, בסק זמן של אלפסי. סוסה. סוסה עם החדירה, סוסה! מעלה הילוך, מחפשת לעלות ליתרון ראשון במשחק. גלי לוקח את השלשה, גלי מדייק, גלבוע מובילה. 8 שניות ראשון הזריקות, בן צבי משתמש בבן שמן, בן צבי מנסה להרים לדאבנפורט, אבל הרצי מיירט את זה. גלי במעבר לשלשה נוספת, ורנדו נלחם על הכדור החוזר, משאיר אותו. עכשיו טילמן יגיע ויתביע, ג'סטין טילמן. גלי נעצר, זה יקרה שוב הפיק אנד רול, או שגלי לוקח לבד את דאבנפורט? גלי לוקח לבד, גלי הולך מעל, דאבנפורט קולע! ג'רמר גלי! תראו אותו, לוקח את דאבנפורט, לא צריך חסימה, לא צריך כלום. שוב, היורוסטפ הזה, עם הזזת הכדור.